תביא את המיטה החשמלית משם ולפה. אחרי הדקירה של האחות רחלי ברוך, היה ברור שהאחיות לא השתקו עוד. מאז הרצח של טובה קררו במרפאת קופת חולים כללית בשנה שעברה, הוקמה ועדה למיגור האלימות נגד הצוותים הרפואיים, והאחיות כיבדו את הוועדה, הן גם כיבדו את ההמלצות שלה ותמכו בהן. הבעיה היא שעברו כבר 9 חודשים מאז המליצה הוועדה, בראשותו של פרופסור שלמה מור יוסף, להכניס למוסדות הבריאות, מאבטחים ושוטרים, ועוד המלצות שיכולות לשמור על חיי האחיות, ושום דבר לא קרה מאז. האחיות חשות שהן מופקרות. האחיות החליטו, עד פה לא יותר, די לאלימות. אנחנו הפכנו לסק האגרוף שכל מי שרוצה מכה. אחות שמגיעה למשמרת שלה היא צריכה לחזור בשלום הביתה. בתקשורת שומעים רק על המקרים שבהם אחיות נפגעות ומגיעות לאשפוז, אבל האחיות זוכות לקללות, גידופים וצעקות באופן יומיומי. עצם העומס בעבודה והלחץ, אנחנו נחשפים למין תחושה שכל הזמן מישהו רוצה לתקוף אותנו. וזה בא לידי ביטוי על ידי צעקות עלינו, על הצוות הסיעודי והרפואי. זה בא על ידי לפעמים תנועות גוף. אין אח או אחות במערכת הבריאות שלא היו חשופים לאירוע אלים בעוצמה כזאת או אחרת. היא ניגשה אליי עם מגש האוכל והתחילה לצרוח עליי כמה האוכל לא טעים ומגעיל בבית חולים, והרגשתי שעוד שנייה היא יכולה לזרוק עליי את האוכל הזה. פשוט לקחתי צעד אחורה. מספר המיטות לאלף איש במדינת ישראל הוא מהנמוכים בעולם המערבי. 1.8 מיטות לאלף איש. כך גם מספר האחיות הוא הנמוך בעולם המערבי. 4.8 אחיות לאלף איש. העומס הגדול שרק הולך וגדל הגביר את האלימות בשנים האחרונות. אנחנו מכון אמבולטורי שחולים מגיעים, הם מחכים הרבה זמן לתור. החולה חושב שהכנסתי מישהו בעל עדיפות קודמת לפניו. אלה מצבים שיכולים להביא את החולים האמבולטוריים לידי פרצי אלימות. אחיות החליטו שהן לא מוכנות להמשיך לחיות בפחד ודורשות מהממשלה למצוא פתרון. ממחר ועד להודעה חדשה ישבתו בתי החולים, המרפאות בקהילה, טיפות החלב ואפילו מרפאות החיסונים ליוצאים לחול.